שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. כמעט שכחתי. בלו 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 בלו. סוינטלי. אז אני שוב יושב לי לאכול, כמו תמיד, כמו כל הזמן. יושב לי ואוכל שניצלים ומקרוני. דרך אגב, מקרוני זה לא ספגטי. ספגטי זה משהו אחר. ספגטי זה חוטים כאלה, ומקרוני זה צינורות. יש להם חור באמצע. מקרוני זה זה שאתה שותה את הרוטב ככה. ומקרוני. ספגטי, תעשה את זה, תקבל אירוע מוחי, ולא ישאב שום רוטב. לא משנה, אז אני יושב וזולל לי, כמו תמיד, כרגיל. כמו כל שעתיים וחצי, יושב וזולל, ואני אוכל מקרוני וברוטב עגבניות ושניצלים. עכשיו אני חותך חתיכת שניצל, פה יש לי סכין, פה יש לי מזלג, אני חותך חתיכת שניצל ואז גורף קצת מקרוני על השניצל. אם זה נופל אני מנסה שוב, אני יכול לעשות ככה הרבה פעמים, יש לי סבלנות. אוקיי, עכשיו יש פה הרי כמה מקרונים כאלה והשניצל, אני אוכל את זה בביס ביחד. עכשיו אני אוכל ככה, ויש לי הרמת מקרוני, המקרוני, אני חיממתי אותו במיקרו, והשניצל קר. ככה אני אוהב, את השניצל קר, לא רוצה לחמם את השניצל, אבל המקרוני חייבים לחמם, כי אחרת זה לא טעים. אז אני לוקח חתיכה מהשניצל, ואז גורף. עכשיו, פה יש לי ערימת שניצלים, כן? מהמקרר שהוצאתי, בקופסת פלסטיק. אז אני כל פעם, יש לי ערימת מקרוני גדולה, חמה, וככה אני כל פעם אוכל, אוכל, גומר שניצל, לוקח עוד שניצל, לוקח עוד שניצל, לוקח עוד שניצל, גומר. עכשיו, נשאר קצת מקרוני, אבל אז אני אומר, רגע, נשאר קצת מקרוני, אבל אני רוצה עוד שניצל. אני לא אוכל את המקרוני ככה סתם, אני רוצה ביחד. אז אני, ואני מסתכל, אני רואה שניצל די גדול, אז, אבל קצת מקרוני, אז אני אומר, אני לא אקח את כל השניצל, כי אז זה ייגמר לי המקרוני וישאר שניצל, אני רוצה ביחד. אז אני חותך עם הסכין והמזלג, בתוך הכלי, שהפלסטיק של השניצלים, אני חותך חתיכה מהשניצל, ו... אוכל את זה עם מקרוני. עכשיו נשאר עוד קצת מקרוני, אז אני חותך עוד חתיכה קטנה מהשניצל, ואוכל עוד מקרוני, ונשאר עוד טיפה מקרוני, ואז אני חותך עוד חתיכה קטנה מהשניצל, ואוכל עם המקרוני, ואז אני אומר, יודע מה? תח, לוקח את כל השניצל. הייתי יכול מראש לקחת את כל השניצל, למה היה כל הלחתוך חתיכה קטנה כל פעם? זה קורה גם לכם? זה ככה אצל כולם? שחותכים חתיכה קטנה כל פעם, ובסוף אומרים יאללה ולוקחים, זה גם קורה לי עם פיצה, נגיד, נגיד אני מזמין פיצה, אני אוכל נגיד ארבע משולשים, עכשיו המשולש האחרון, אני לא מספיק רעב בשביל משולש שלם, אז אני לוקח חתיכה מהמשולש, ואז אני לוקח עוד חתיכה קטנה מהמשולש, ואני אומר, אולי עוד חתיכה פיצית, אבל לא את כל המשולש, מחתיכה פיצית לוקח עוד חתיכה עם סכין, ואז עוד חתיכה קטנה, ובסוף אני אומר, יאללה, נו, ולוקח כבר את כל המשולש. אז הייתי יכול מראש לקחת את כל המשולש, אבל לא, זה היה הרבה אז. אבל כשעושים את זה בנגלות קטנות, אז זה לא הרבה, ואז אפשר לגמור את המשולש החמישי, או את השניצל ה-12. השניצל ה-12. קלטת שירים. השניצל ה-12. הלף ה-16. הכבש ה-16. לא משנה. וואי, אני הולך לישון, אני כזה שמן, לא מצליח להירדם. חושב על... 16 לפות עם שווארמה כבש מקפצות באחו. זה קורה לכולם או שזה רק אצלי ככה? בגלל שאני שמן דובון.
להתראות בסרטון הבא.